הביוגרפיה מלחמות חיי של אהוד ברק ממשיכה להביא עוד ועוד מלחמות לחייו של ברק, ואחרי שחשף מידע סודי מחדרי חדרים בנוגע לאפשרויות התקיפה באיראן, אתמול טופטפה עוד הקלטה בה ברק מכנה את ראש הממשלה נתניהו חלש אופי. הנה היועץ האסטרטגי עובד יחזקאל לשעבר מזכיר הממשלה, שלום וברכה, וחבר הכנסת לשעבר משה פייגלין. אהלן, שלום. אתה פרסמת היום סטטוס חריף ביותר נגד ברק, ואתה אומר שהוא וההתנהלות היא האיום האסטרטגי החמור ביותר על מדינת ישראל היום. זה הרבה יותר רחב מברק. את הדברים שהוא, כפי שהוא תיאר, את תהליך אי-קבלת ההחלטה כפי שהוא תיאר, אני הערכתי, וגם היה לי איזשהו מידע נוסף, כך שאני חושב שהקלטת אמינה, כך אכן התנהלו הדברים. אתה משווה את זה בפוסט שלך לקבלת ההחלטה על פרוץ מלחמת ששת הימים. בדיוק. אם אנחנו משווים את הצורה שבה התקבלה ההחלטה על מבצע מוקד, או את התקיפה של כל חיל האוויר, תוך סיכון מטורף למעשה, נטילת הימור משוגע בפתיחת המלחמה, למעשה העמידה את כל מדינת ישראל במצב שהיא עלולה למצוא את עצמה ללא חיל אוויר, כשכל צבאות ערב מרחק קצר מתל אביב, מצד אחד, או את ההחלטה למבצע אנטבה, לשחרור החטופים באנטבה. ברור לחלוטין שהצמרת הביטחונית הנוכחית, ראשי המוסד, השבק, כפי שמתאר אותם אהוד ברק אותם קלטות, לא הייתה מאפשרת למבצעים כאלו להתחולל. למה? התהפכו לנו היוצרות. יש שני תפקידים. תפקידו של צה"ל, תפקידם של הגנרלים, תפקידה של מערכת הביטחון, כי זה לא רק צה"ל, הוא בגדול לסוס אלי קרב. המערכת צריכה להתכונן לכל התרחישים הללו, לרצות לפעול, לטעת במנהיגים המדיניים את התחושה שהדברים אפשריים. זה תפקידה של מערכת הביטחון, וכך היה עד לפני כ-15-20 שנה, עד אוסלו למעשה. ואילו תפקידה של המערכת הביטחונית, המדינית, היא בדיוק הפוך. להיות שקול, להיזהר, לחשוב פעם או פעמיים. ובדיוק כאן, התיאור הזה, מה שהוא מראה לנו, שהתהפכו היוצרות. המערכת המדינית כבר מבינה שקלו כל הקיצים וחייבים לפעול, ואילו הגנרלים מתיישבים להם, כמו שתיאר הערוץ השני, בחדרים אפופי אשן סיגרים, ואתה יודע, במלחמת ששת הימים הגנרלים איימו שהם יתפטרו אם הממשלה לא תפעל. כאן קרה הפוך, הגנרלים איימו לא לפעול. יכול להיות שיתפטרו אם היא לא תפעל. יכול להיות שבמידה מסוימת יש שלטון צבאי בישראל? תשמע, אומר לך ראש ממשלה, אומר לך שר ביטחון, להערכתנו אין ברירה, והאיום נוכח המצב הקריטי שבו ישראל נמצאת, והוא באמת מצב שלא היה כמותו לדעתי מאז מלחמת השחרור, במהות, חייבים לפעול, וראשי מערכת הביטחון בעצם מחופפים אותם ומונעים את הדבר הזה. זה אכן הפך להיות, במובן המהותי ביותר, בעיה אסטרטגית לביטחונה של ישראל. איך אנחנו יוצאים מזה? לדעתי המערכת זקוקה לשידוד מערכות וניעור מוחלט. אני לא יודע מה זה שידוד מערכות. אגב, אומרים לדעתי סידוד מערכות. סידוד מערכות, כן. זה סין שמאלית. כן, כן. אתה יודע, אני אומרים שאני מהימין. אני לא יודע מהו הסידוד. מעולם לא סודדתי שום דבר. האם הדמוקרטיה שלנו רחבה מדי במילה? הבעיה היא לא דמוקרטיה, הבעיה היא פשוט מנהיגות. הבעיה היא כיוון. כששני אלמנטים הללו לא קיימים. אין איזושהי תחושה של כיוון ברור שאליו צריכים לצעוד, ואין תחושה, והגננת לא בגן, אין הנהגה, אז הילדים עושים מה בא להם. אין פה מנהיגות, רק פוליטיקה, ורצון להגיע לשעה 12 וללכת לישון.